Action. Can you tell me what's it gonna be? כשאני לוקח תסקית, אני אומר, כן? תסקית כמו עקדת יצחק, כל פעם מתרגש מחדש מהעוצמות האדירות של הדבר הזה שנכתב לפני 3,500, 3,600 שנה, ועדיין איך שהוא נכתב, כמו שהוא נכתב, עם מי שערך את זה, הגיבור שערך את זה, אני כל פעם נופל ואומר, יא אללה, we wrote a book, or they wrote a book, או דבר כזה. בואו נראה. ויהי אחד הדברים האלה, ואלוהים נישא את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני. אוקיי? הפתיח הזה הוא פתיח מבטיח. בואו נשתלם כרגע אנחנו מכירים, לא מכירים, אתה שומע דבר כזה, אתה רוצה לשמוע הלאה, זה המקצוע שלנו, איך אנחנו עושים את הטיזר, במקרה שלנו את האיר קצ'ר, איך אנחנו תופסים את האוזן ומשאירים אותי שם, אוקיי? הקהל שלנו הרבה יותר חכם, הרבה יותר מנוסה, והרבה יותר סלקטיבי. ויאמר קח נא, שימו לב, ויאמר קח נא את בנך, את יחידך, אשר, תראה איזה בילדאפ יש פה, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, נו, תגיד כבר, ולך לך אל ארץ המוריה, נו, ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אראה לך. בוא'נה, זה כאילו, במשפט יש כל כך הרבה אמירה, כל כך הרבה כוונה, כל כך הרבה גירוי, כל כך הרבה, כל דבר שתקראו לזה, וכל כך אפס בזבוז זמן ואפס שומנים. שימו לב, ופה הטוויסט הראשון, וישכם אברהם בבוקר, לא בזבז זמן. מה מספור? אברהם אמר, אלוהים, למה? ככה, אני איש זקן, יש לי... שום דבר. הוא משאיר לי לחשוב, הוא משאיר לי להתמודד, הוא נותן לראש, דרך אגב, זה הגדולה של רדיו כמו ספר. איזה כיף זה שאני מדמיין את האברהם שלי, כל אחד פה, אני בטוח, יש לו את האברהם שלו בראש. כולנו רואים את האיש עם הזקן, אבל כל אחד פחות או יותר יודע איך יצחק נראה אצלו, ואיך אברהם נראה אצלו. זו הגדולה של המילה הכתובה, זו הגדולה של היכולת האודיופונית, זו הגדולה שבאמת כשאתה בא ואתה עושה תסקית טוב ברדיו, אז זה עושה את העבודה בענק, אוקיי? וישכם אברהם בבוקר, לא בזבז זמן, לא סיפר לי סיפורים, לא אברהם צרח, לא אברהם מתמוטט, לא אברהם נתן לי לחשוב ולהבין ולכאוב, למרות שאין פה שום דבר שהוא מדבר על כאב. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו, ואת יצחק בנו, ויבקע עצי עולה, ויקם וילך אל המקום אשר אמר לו אלוהים. יאללה, כן. והנה הטוויסט הבא. ביום השלישי. מה זה? כאילו, הוא לא, שוב, יום השני, בערב, אחרי, הלך לקח את הנערים, תיאורים, שאיך נערים הולכים, שום דבר. משאיר לי המון מקום למחשבה. איזה כיף זה, איזה מושלמות, וזה לא יאומן שפסיק לא השתנה פה כל אלפי שנים האלה. פשוט מדהים. צא ולמד מה שנקרא. בכלל לכתוב, ובעיקר, כמובן בתחום שלנו, שכל העברה פה היא בסלע לפעמים. ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, ויראה את המקום מרחוק, ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה, איך הוא בונה פה את הבילדאפ, עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, נשתחווה ונשוב אליכם. הוא משקר אותם, הוא משאיר את הכאב אצלו, הוא משגע אותנו לגמרי, אני הולך להשתגע, הוא נשאר לבד עם הילד הזה, איש המבוגר הזה, הוא הולך להר, כל הדברים שאתה מדמיין בראש במשפט אחד. איזה יופי, איזה כיף, איזה מינימליזציה, איזה כבוד לי הקורא שנותן לי את המקום לחשוב ולקחת את זה למקומות שלי. כמה הדבר הזה הוא באמת, לקחת את זה כל יום, להתחיל עם זה את הבוקר כדי להבין, בכלל בחיים ובטח שהוא בתחום. משיב אותם שם, ויקח אברהם את עצי העולה. וישם על יצחק בנו. ויקח בידו את האש, הוא מתחיל לבנות לנו פה את הקליימקס, את הגרנד פינאלי. ויקח אברהם את עצי העולה, וואו, העולה, זה כבר, וישם על יצחק בנו, ישם את הקור, את הילד הקטן הזה, הולך עם האיש המבוגר הזה, ויקח בידו את האש, וואו, אש זה דרמה תמיד, אוקיי, זה תסריט מדהים, זה תסקית מדהים. את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו, אתה לא צריך כלום, אתה רואה את הכל, אתה פשוט רואה פה את הכל, אוקיי? ושני יחדיו, ויאמר יצחק אל אביו, ופה הוא יצר לי את הסופר דרמה, הילד הקטן הזה, הוא פשוט שואל, נו אבא, מה קורה פה? ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני, ויאמר הנה האש והעצים, והיה עשה לעולה. ויאמר אברהם אלוהים יראה לו עשה לעולה, בני, וילכו שניהם יחדיו. אופה, ואז אנחנו מגיעים, מה שנקרא, לשיא, ויבואו אל המקום אשר אמר לו אלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך עליך, הוא בונה לי את זה, הוא קורע אותי מבפנים עד שהוא בסוף, ויערוך את העצים,
ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל לעצים, וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת, אני כבר לא עומד בזה, לשחוט, לא סתם, לשחוט את בנו. ויקרא אליו מלאך אלוהים מן השמיים, ואומר, אברהם, אברהם, פעמיים, אברהם לא שומע, אברהם כבר היה שם, אברהם כבר גמר אותו. ויאמר, הנני, אוקיי? ויאמר לו, אל תישא את ידך אל הנער, אצטרה, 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 ופה יש לנו את הריליף, אוקיי? אחרי שבאמת לא עמדנו, לא יודע, זה כבר העביר אותנו למצבים בלתי נתפסים וקשים, של אפס בזבוז זמן, של מינימליזציה, של אין מילה, אין הברה אחת מיותרת. זה התנ"ך שלי. זה התנ"ך שלי. ואני באמת, אני לא מאתמול בתחום, זה תמיד היה שם, אבל ככל שעובר הזמן, אתה מתמודד עם ההבנה, עם החידוד של הקהל, או הצרכנים שצריך להתמודד איתם, שיש להם באמת כזה מגוון, גם של מוצרים, גם של פרסומות, גם של אינפורמציה, האוויר מפוצץ, אם לא תביא את זה במבריקות, במינימליזציה, הדברים האלה שאתם יודעים, באפס בזבוז, בכבוד לאיך שאתה כותב, וב-USP הזה, שיש פה הרבה, וכולה קראתי לכם משהו שנכתב לפני כל כך הרבה שנים, למדנו את זה בתיכון, לצערי רובנו הכינו את זה בתיכון, שזה כבר סיפור אחר למפגש אחר, על איך עושים מדבר כזה נפלא, דבר כל כך נורא לפעמים. אבל כשאתה קורא את זה טיפה קצת יותר מהמקומות שלנו, או של אדם בוגר יותר, או מבין יותר, או מודע יותר, אז אתה מבין כמה אנחנו בעצם צריכים רק את המילה, את ההוק, את הרעיון, את הסטורי, ותן לי כבוד, אל תבלבל לי את המוח סתם.